שלום וברוכים הבאים למה אם הכאב בא לדבר איתך. אני רונית וייסמן ויחד איתי דוקטור טליה בן יעקב. בסדרה הזו נצא יחד למסע מיוחד בעקבות אחד הנושאים המעסיקים את כולנו, הכאב. כולנו פוגשים כאב בשלב הזה או אחר של החיים. שלום וברכה. למעשה, מה שאני מציעה היום זה התבוננות, שכבה נוספת ואחרת מלבד טיפול קונבנציונלי או הוליסטי. אני באה ואומרת, בואו נתבונן בשכבה שהקבלה מציעה לנו, התבוננות, מה הנשמה באה לספר לנו כשיש כאב. טליה, את מטפלת זוגית במקצועך. איך הגעת בכלל לעסוק במחלות, בכאב ובקשר שבין הגוף, הנפש והנשמה? למעשה, במשך 22 שנים אני הייתי מטפלת זוגית. הזוגות באו אליי, סיפרו סיפורים של בעיות בתקשורת, בעיות זוגיות, בגידות, רתיעה, קיבוץ, הקטנה, צמצום של אחד את השני, תוקף קורבן וכל מיני דברים מהסוג הזה. אבל תמיד בצד הסיפור הזוגי מצאתי כשחפרתי שיש כאן איזושהי מחלה, איזשהו איתות, משהו שהגוף בא ואומר, תעצרו, תתבוננו, יש כאן סיפור נוסף, יש כאן סיפור אחר, שבעצם הגוף מאותת לנו, הנשמה מאותת לנו, ואנחנו לא מקשיבים. אז מה שלמדתי במשך 22 שנים זה, לבוא ולחפש שכבה נוספת, של נניח כאב בגב, מה זה אומר? כאב בכתפיים, מה זה אומר? ריאות לא נושמות, אולי זה מספר סיפור, וזאת הייתה ההתחלה שלי. אז האם ההתבוננות שאת מביאה כאן על מחלות ועל כאב כתובה בצורה מסודרת בספרות הקבלית? האמת שלא. האמת שזה לא כתוב בצורה מסודרת. ספרות הקבלית, בואי נתחיל מהזוהר הקדוש שהתגלה בסביבות המאה ה-13 לספירה, מדבר בשפה מאוד סתומה, מאוד איזוטרית, מאוד לא ברורה, אבל הוא כבר אז הציג בפנינו מפה. מפה של האלוקות, של 10 הספירות, כמקרוקוסמוס, ומפה של הגוף של האדם כמיקרוקוסמוס. כאשר יש למעלה כתר, חוכמה, בינה ודעת, דעת זה ספירה שהיא לא בתוך 10 הספירות, אבל היא מחברת, כמו שדיברנו בפודקאסט הקודם, בין חוכמה ובינה, ולמטה יש את כל 7 הספירות האחרות, והכל מקביל לגוף האדם. מה שאני עשיתי, התחלתי לחפש גם רמזים בפסוקים מהתנ"ך, וגם רמזים במקורות הקבליים השונים, לא רק בזוהר, אלא בספרות קבלית נוספת. אם יש פה ושם פסוקים שמדברים על הקשר בין אברי גוף האדם, לבין עולם האלוקות, ויש לנו גם רובד נוסף, זה לא רק האיברים ועולם האלוקות, מדובר כאן גם במצוות, תרי"ג מצוות, בהקבלה לתרי"ג אברי גוף האדם, ותרי"ג אברי גוף האדם, בהקבלה כנראה, בחלק מהמקורות הקבליים, גם מדברים על תרי"ג חלקי הנשמה. אז יש לנו כאן סדר מאוד מדויק של הקבלה מול הקבלה, מה שאני עשיתי, בעצם הבאתי את הממד הזה של הכאב, מה הוא אומר מתוך התבוננות מעמיקה בהרבה מאוד מקרים של מטופלים שהיו אצלי עם כאבים דומים. אז זה בעצם השילוב בין ספרי הקבלה, הקשר בין הגוף, הנשמה והספירות? כן, הקבלה מלמדת שהאדם נוצר בצלם האלוקים. המשמעות היא לא רק רוחנית או מוסרית, מדובר כאן במבנה, מבנה כמו שאמרתי קודם, שהמקובלים ממש מציירים את הציור של עולם האלוקות מול האדם, מול הידיים, הרגליים, הגוף, הראש, כל אלה מצויים בספרות הקבלית, יש ממש ציורים, ואני לקחתי את כל המבנים האלה שכבר קיימים, ומהם בניתי את התזה שלי. אז בעצם איפה מסתיימת המקורות הקבליים, והיכן מתחילה ההתבוננות והפרשנות האישית שאת פיתחת לאורך השנים? ומה מקורות הידע שלך בעצם? אוקיי, אני אתחיל עם הספרים, אני רוצה להציג לקהל שלנו את הספרים שלב אחר שלב, כדי שתבינו שאם תרצו להתבונן ולחפש, אז קודם כל
הספר הקנוני הראשון, סופר הזוהר. ספר הזוהר, שיש היום הרבה מאוד מהדורות עם פרשנות כתובה, קלה, פשוטה שאפשר להבין אותה, ויש מראה מקומות, ובהחלט אפשר להתבונן בספר הזה. הספר השני שאני רוצה להראות לכם, זה כתבי הארי הקדוש, בעצם הם נכתבו על ידי רבי חיים ויטל, קרוב יותר למאה ה-15 לספירה, הקבצים האלה של כל הכתבים האלה, בערך 16 חלקים או 18 חלקים, הרבה מאוד ספרים, שמחולקים לנושאים שונים, וזה נמצא בספרות של הארי הקדוש. הספר השלישי שהיה לי מאוד חשוב להראות לכם, זה הספר שנקרא פרדס רימונים. את פרדס רימונים, כפי שאתם רואים, כתב אותו רבי משה קורדוברו, בסביבות המאה ה-15 לספירה. הוא ספר שכן מביא הרבה מאוד מקורות של איברים, תוך הקבלה שלהם לגוף האדם ומה זה אומר, לא בצורה מסודרת כמו שאני עשיתי מאוחר יותר בספר שלי, המעיין החתום, אבל זה כן מופיע. והספר הרביעי שמבחינתי הוא היה המקור שלי הראשון למעשה, זה ספר שני לוחות הברית. ספר שני לוחות הברית, כפי שאתם רואים, במהדורה האחרונה הוא ב5 חלקים של השלה הקדוש. השלה הקדוש זה רבי ישעיה הלוי הורוביץ. הוא הגיע מפראג לישראל, התיישב חלק מהזמן בירושלים, חלק מהזמן בטבריה ואפילו בצפת, והוא כתב את הספרים האלה. ובספרים האלה יש כאן מוסר, יש כאן קבלה, יש כאן הלכה, ויש כאן דברים מאוד מאוד מרתקים ומעניינים, שגם קשורים להקבלה בין גוף האדם למקורות העליונים. במהלך השנים שבהם חקרת את הקשר בין הגוף, נפש ונשמה, האם נתקלת במקרה של אדם שחלה באירוע מוחי, בדמנציה או במחלה מוחית אחרת, שגרם לך רגע לעצור ולשאול שאלה מעבר להסבר הרפואי? היה דבר כזה? בוודאי. היו אצלי הרבה, אני לקחתי ככה כשכתבתי את הספר שלי, והתחלתי לחשוב על דמנציה, אלצהיימר, מחלות מוחיות, סרטן המוח וכו' וכו', לקחתי כמה טיפוסים שהיו אצלי, כאילו מודלים שהיו אצלי, ואני אדבר על 5 מהם, מתוך אותם אנשים שהיו אצלי, אני צריכה להבין שהיו אצלי היו אצלי הרבה אנשים, 22 שנים של טיפול, זה הרבה מאוד אנשים, אבל אני אקח 5 מקרים, בכל 5 המקרים אני גיליתי משהו מאוד מעניין, שבכולם, מה שקרה, שהנשים, בגלל בעיות בזוגיות, אתגרים בזוגיות, קושי בזוגיות, עזבו את הגברים, והגברים האלה חשו בדידות עמוקה, קודם כל בדידות עמוקה, ואחר כך איבוד השליטה שלהם, המחשבות הטורדניות שבאו פתאום, החוסר יכולת להבין מה אני עושה בחיים שלי, איך אני משנה את החיים שלי, מה אני עושה עכשיו, כל הדברים האלה הובילו בסופו של דבר, קודם כל לירידה קוגניטיבית, פיזור, בלבול גדול, ואחר כך לאירועים מוחיים בחלק מהמקרים, לדימנציה בחלק מהמקרים גם וגם, לצערי הרב, ואלה מקרים קשים, שבעצם מה שהם חוו, האנשים האלה, זה כאב מאוד גדול, איבוד שליטה, על החיים של עצמם. שלהם, כן. ואלה הסיפורים. אז בעצם כשאת מתבוננת על אותם אנשים, אילו מאפיינים פנימיים בלטו לך במיוחד? האמת, זה מתחיל מבלבול, אובדן משמעות לחיים, חוסר כיוון, כאילו איבדו את המצפן של החיים שלהם, ואז מתחיל סטרס מתמשך, מחשבות טורדניות, כמו שקודם סיפרתי, וקושי לקבל מציאות חדשה. למעשה, חוסר יכולת לבנות עתיד חדש, תקווה חדשה, כאילו משהו במערכת הפנימית בא ועוצר אותם, ואומר, זהו, אין לי משמעות לחיים שלי. אז בעצם אפשר לדבר על אובדן משמעות, על בלבול, על סטרס, על כל מה שדיברת עכשיו, שזה כיוון של מצבים של כאוס פנימי. כל מה שקרה בעצם לאותם אנשים, זה כאוס אדיר בחיים שלהם. בהחלט. אני באה ואומרת, הגדרות שלי הן לא הגדרות רפואיות. הגדרות רפואיות, יש בשביל זה רפואה קונבנציונלית, שהיא באה ונותנת את ההגדרות הרפואיות.
אני זיהיתי את זה כאחת שטיפלה באנשים האלה, כאדם שאין לו תקווה. הוא לא יודע לאן הוא הולך. מין כאוס פנימי, איבוד תחושות של משמעות. אדם שאין לו משמעות יותר בחיים, לא רוצה לחיות. אין לו חשק לחיות. התשוקה לחיים נעלמת. הרצון לחיות נעלם. אדם שחי בלחץ מתמשך, כזה שהוא לא יודע לאן לפנות, בסופו של דבר נוצר כאוס פנימי. כאוס פנימי שגם המחקר המודרני מדבר עליו, שגורם בסופו של דבר לסטרס מתמשך, וסטרס מתמשך מביא בסופו של דבר גם למחלות, לצערנו. אז בעצם מה שאת אומרת, שהמוח שלנו זקוק לא רק לחמצן ולזרמת דם תקינה, הוא זקוק ממש למשמעות, לתקווה, לכיוון בחיים, זה מה שהוא זקוק בעצם. כן, יש כאן שתי שכבות בעצם. שכבה ראשונה זה ברמה הרפואית. ברמה הרפואית האדם זקוק לחמצן למוח, הוא זקוק לדם, זקוק לשינה, זקוק לאוכל, זקוק לתנועה, זקוק למנוחה. אבל ברובד היותר משמעותי, אדם חייב משמעות. אדם חייב סיבה שבגללה הוא צריך לחיות. אדם צריך תקווה, אדם צריך כיוון, סיבה לקום בבוקר. את יודעת, האנשים האלה, אין להם חשק לקום, הם שמים שמיכה על הראש, לא בא להם לקום. אפילו להגיע לטיפול, זה נראה להם ממש מיותר, הם אומרים, לכו אתם לטיפול, אני לא צריך טיפול, אני בסדר. ונתקלתי בהרבה מקרים כאלה, שהם באים ואומרים, לא, אני לא צריך טיפול. אישה מפנה אותם, האישה שלהם רוצה שיטפלו בעצמם, והם אומרים, לא, אני לא צריך, אני בסדר, אני בסדר גמור. ואני חושבת שאחד המשפטים החשובים ביותר הוא שהמוח אמנם חי מחמצן, אבל אדם חי ממשמעות. אז האם יש שאלות שאותו אדם יכול לשאול את עצמו כשהוא מרגיש שהוא הולך לאיבוד, בתוך כל הכאב הזה, בתוך הבלבול והסטרס, איזה שאלה הוא יכול בעצם לשאול את עצמו? כאן מתחיל בעצם המקום שלי, מה אני אומרת? אני באה ואומרת שכל כאב מעורר אותנו לשאלת שאלות. קודם כל שאלת שאלות, ואז באות התשובות. והשאלות שאני מציעה זה, מה איבדתי? מה מכאיב לי באמת? מעבר לכאב במוח, מה באמת מכאיב לי? איזו מחשבה לא מרפה ממני? מה אני יודע עמוק בפנים, אבל אני לא רוצה לראות? מה מעניק משמעות לחיים שלי? אולי השאלה החשובה ביותר, מה מבקש עכשיו להיוולד בתוכי ואני לא נותן לו? אוקיי. טליה, בספר המעיין החתום שאת כתבת, את מציעה להתבונן במוח לא רק דרך נוירולוגיה, אלא גם דרך עולם המשמעות, התודעה והנשמה. הייתי רוצה שתיקחי אותנו לדוגמה אחת קונקרטית, ונניח אדם שמתמודד עם דמנציה, או עם אירוע מוחי. איך את מתבוננת במקרה הזה מעבר להסבר הרפואי? את יודעת, קודם כל זה הספר שלי, לאלה שעדיין לא רכשו אותו, לא קנו אותו, הנה יש לכם הזדמנות, דרך האתר שלי, אני ממליצה לגמרי, קראתי אותו. מוזמנים לרכוש אותו, והוא נותן מבנה נכון, והסבר לכל אחד מהמחלות, ברובד הרוחני. אני רוצה להקריא לך רק בקטע אחד קצר, כי זמננו קצר. אני כן מדברת על הראש, מה הוא כולל, מה האיברים שכלולים בתוך כל החלק הזה שנקרא ראש. אנחנו נדבר על החושים בפודקאסט הבא, אבל כרגע אנחנו מתעסקים בעצם במחלות של הראש, ואני רוצה לקרוא לך קטע מהספר. מחלות בראש, כמו גידולים, מיגרנות, שבץ, עשויות לשקף חסימה של השער הרוחני הזה. לדוגמה, גידולים עשויים לסמל מחשבות שליליות או מחשבות מגבילות או פחדים שחוסמים את השפע. מיגרנות עשויות להצביע על התנגדות לשליטה או קונפליקט פנימי. ברמה הרגשית, בעיות בראש עשויות לרמוז על קושי לקבל את המציאות. בנשמה, על ניתוק מהמקור האלוקי. מעניין מאוד. איזה שאלות היית שואלת על חייו, על עולמו הפנימי ועל המסע הנשמה שלו בעצם? מסע הנשמה של האדם שחלה? כן, לגמרי. אוקיי. למעשה, אדם שחולה, כפי שכבר אמרתי,
יש כאן איזשהו תהליך שהוא עבר. לאט לאט הוא מנותק. הוא מנותק מהבורא. יש כאלה שכדי להתחבר לבורא מקעקעים את עצמם. את יודעת שלמשל המצווה תפילין, תפילין של ראש, תפילין של יד, תפילין של ראש, הקורטקס הקדמי, שימי לב, אנחנו שמים אותו כאן, עולם הדמיון, עולם התקווה, עולם המחשבה שיוצרת מחשבה, ולעומת זאת, התפילין של יד סמוך ללב, כל מנעד הרגשות, והאדם הזה, משהו קרה שם, יכול להיות שאיזה רגש השתלט עליו, יכול להיות שאיזה חלק במוח, שהוא מתקבע על שליטה, שליטה על עצמו, שליטה על אחרים, הוא לא משחרר, הוא לא מאפשר, ואז נוצרת חסימה. כשיש שליטה מאוד חזקה, על מציאות החיים, נוצרת חסימה. וכשאדם רוצה לבטל את החסימה, אני מאוד ממליצה, להתחבר למקורות שלנו. הם נותנים לנו ממש ממש כלים, כלים שונים. למשל, תחשבי על דבר כזה, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, משפט מפתח בכל התרבות שלנו, משפט שבא ואומר שמע, לשמוע, אחד החושים שלנו, להאזין, להקשיב גם לאחר, גם לעצמי, התבוננות, וזה כנראה חסר. אוקיי, ומה יכולה ללמד אותנו ההתבוננות הזאת בעצם, על הקשר שבין המוח, התודעה והמשמעות בחיינו? אני קודם כל חושבת שאנחנו צריכים ללמוד צניעות. בעולם הקבלה, כמו שאמרתי, הראש מקביל לכתר, חוכמה ובינה. אלו כוחות עצומים שמאפשרים לאדם לשאול שאלות. יש לנו את ההמיספירה הימנית שמקבילה לחוכמה, ההמיספירה השמאלית שמקבילה לבינה, והם מאפשרים לנו גם לצאת מהקופסה, גם לשאול שאלות וגם להתבונן. למעשה, כדי ליצור משמעות, כדי להתחבר למשהו גדול מאיתנו, אנחנו צריכים לא רק לחשוב ברמה הפשוטה, לא רק לחיות ברמה הפשוטה, אלא יש כאן מסר עמוק יותר. המוח הוא לא רק איבר שנותן לנו לחשוב, הוא גם מוח, שהוא גם שער, הוא נותן לנו שער שנותן משמעות בעצם לחיים. נהדר, השכלתי מאוד, ובפרק הבא נמשיך במסע שלנו. נפתח שער נוסף בגוף האדם, וננסה בעצם להבין מה עוד אפשר ללמוד מהחיבור שבין הגוף, הנפש והתודעה. תודה רבה לכל המאזינים, תודה רבה לך טליה. תודה רבה לך אחותי רונית, היה כיף. גם לי לגמרי. תודה רבה. טליה, אחותי היקרה, תודה על השיחה המרתקת. נדמה לי שגם היום גילינו שהכאב הוא לא תמיד רק כאב. לפעמים הוא הזמנה לעצור, ולפעמים הוא קריאה להתבוננות. לפעמים הוא שער להבנה עמוקה יותר של עצמנו. ואולי זאת בדיוק ההזמנה שאני רוצה להשאיר לכם המאזינים שלנו. בפעם הבאה, כשהגוף מאותת, כשיש כאב, תתחילו להתבונן. פשוט להתבונן. לשאול את עצמכם מה הגוף או הכאב רוצה להגיד לנו. תודה רבה. תודה רבה.